נעבור כעת ליום השלישי. ויאמר אלוהים, יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה ויהי כן. בשלב הזה כדור הארץ היה עטוף כולו במים. ביום השלישי אלוקים מצווה, יקבו המים מתחת השמיים, ראינו שהשמיים זה האטמוספירה של כדור הארץ, אל מקום אחד ותראה היבשה. כלומר, נתן הוראה לאדמה להתחיל לעלות ולרדת. כלומר, פה עולה הר, אז נהיה פה שקע. יצר איזו מערכת גיאולוגית, שינויים גיאולוגיים בכל העולם, כך שנהייתה יבשה והמים התרכזו במקום אחד. לפי הפסוק הזה, היינו צריכים לראות יבשת אחת, לא חשוב מה הצורה שלה, אבל יבשת אחת, והיא מוקפת באוקיינוס אחד של מים. והיום, כולם מכירים את התרשים של היבשות של העולם, יש דעות שונות בעולם המדע, האם לחלק את היבשות לחמש יבשות, יש שאומרים שבע יבשות, הדעה המקובלת יותר שיש שבע יבשות. לכאורה, המציאות סותרת את הפסוק. רק לפני 80 שנה, גיאולוג גרמני בשם וגנר שם לב לתופעה מעניינת. והוא אמר, שים לב שהבליטה הזו של יבשת אפריקה נראית כאילו היא יצאה מהשקע שבין שתי יבשות אמריקה. והבליטה של אמריקה הדרומית נראית ממש כמו פאזל לתוך השקע של אפריקה. זה מרחק עצום, יש אוקיינוס שמבדיל ביניהם. המשיך בדק את כל היבשות, אמר, תשמע, זה מדהים. כל היבשות מתאימות להיות פאזל אחד. האם זה אומר שפעם הייתה יבשת אחת? הוא הקדיש את חייו למחקרים והגיע למסקנה ברורה שפעם הייתה יבשת אחת שהתפצלה. היום זה מדעי לחלוטין, הוכחות ברורות. למשל, מצאו סלע אדום ששייך למדבר ביבשת אחת, מצאו אותו ביבשת השנייה, וזה סלע ענק. בדקו את המצב הגיאולוגי של שפת היבשת כאן ושם, את הצמחים, המון הוכחות. היום זה ברור מעבר לכל ספק, מדעי לחלוטין. זו אחת התגליות הכי גדולות של 100 שנים האחרונות, שהייתה יבשת אחת שהתפצלה. אחרי התגלית של וגנר, יש קושייה על התורה? אבל הפלא היותר גדול, כשפותחים את ספר הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי, מגלים משפט מפתיע על הפסוק הזה, יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. מה שהיום קוראים יבשת, הוא קורא לזה ארץ, והוא אומר כך, ותנה, תנה כלומר כך קיבלנו מרבותינו, ארץ אחת ממש הוציאו המים, וממנה נתהוו שבע ארצות כדאמרן. התפצלה אותה יבשת והפכה לשבע יבשות. מי ששם לב, המשפט הזה הוא מדהים, כי ראשית, מה שווגנר הקדיש את כל חייו כדי לגלות, רבי שמעון אומר את זה בזוהר במשפט אחד. ואם לא די בכך, הוא מדבר על שבע יבשות. רבי שמעון בר יוחאי, כבודו חי לפני 2,000 שנה, עוד לא גילו את אמריקה, עוד לא גילו את אוסטרליה, איך הגעת לשבע יבשות? אבל אומר רבי שמעון, תדע, כך קיבלנו בתורה שלנו. יש אומרים שמה שכתוב בתורה, שנולד פלג כי בימיו נפלגה הארץ, מה זה נפלגה הארץ? פשט הדברים, מה שחשבו בעבר, שבזמנו הקדוש ברוך הוא פיצל את השפות, פיצל את בני האדם שהתפזרו. אבל יש אומרים שבימיו נפלגה הארץ זה כפשוטו. בזמנו קרה הסדק הזה שהאדמות נסדקו, הפכו ליבשות שונות, והמים חדרו אל בין היבשות ונצרו כל האוקיינוסים. אדם שרואה את הדברים, מתפעל מהתורה שלנו, נהיה גאה ביהדות שלו, גאה באלוקים שלו, ולא נבהל גם אם פתאום פותח את העיתון או בתקשורת, לפעמים יוצאים בהשמצות נגד התורה, נגד הדת. אבל האדם צריך לדעת שהוא הולך עם האמת, הוא צועד עם הקדוש ברוך הוא, גם דברים שנראים בתחילה קושייה על התורה, אבל אתה יודע שזוהי תורה אלוקית, אין ספק שמשה אמת ותורתו אמת.